רופא פרטי, מיטב המומחים בשיחה אישית עם פרופסור יעקב בורנשטיין. וכעת נמצאת איתנו דוקטור אילנית מאלר. בוקר טוב לך. בוקר טוב. דוקטור מאלר, את מייסדת ירדן קליניק, שזה מרכז רב-תחומי לטיפול בעודף משקל והשמנה. אני רוצה לגלות לך שבין המאזינות והמאזינים שלך יש לא מעט אנשים שסובלים מעודף משקל והשמנה ונלחמים עם זה כל החיים. בואי ספרי לנו מה חדש בעניין ולמה כולם לא מצליחים לרדת במשקל. קודם כל, מחלת ההשמנה היא מחלה מאוד מאוד מורכבת, יש לה המון גורמים שמשפיעים עליה, היא מחלה מולטי-פקטוריאלית, ולכן היא מאוד עקשנית, היא כרונית, היא חשוכת מרפא, היא מתקדמת עם הזמן, והגוף כל הזמן נלחם בנו כדי שהמשקל לא ירד. כן, זה נכון, ומי שמצליח עולה חזרה? כן, ההצלחות הרבה פעמים הן זמניות. אנחנו מנסים לעשות כל מיני דיאטות או שינויים מאוד קיצוניים, לחשוב שזבנג וגמרנו ונרד במשקל וזה יחזיק, וזו תפיסה שאני מנסה לשנות אותה. תסבירי לנו מה באמת התפיסה הנכונה, ולמה אנשים לא מצליחים לשמור על משקל נמוך. למעשה אין פתרון אחד שהוא עובד לכולם, אין איזה סילבר בולט שיכול לעזור לכל האנשים לרדת במשקל ולשמור, כי כמו שאמרנו אין תרופה, יש פתרונות ויש ליווי לאורך זמן והטמעה של הרגלים חדשים. והכוכב החדש שכל פעם יש, הדיאטה החדשה, התרופה החדשה, הניתוח הכי טוב, זה פחות עובד לאורך זמן. זה עובד זמנית, ואם לא מנצלים את זה לשינוי תודעה, להעביר את גורם השליטה החיצוני, שזה אחד הטיפולים האלה, לגורמי שליטה פנימיים ולהרגלים נכונים, כל הפתרונות יהיו זמניים. עכשיו בואו נדבר רגע על הזריקות, כנראה גם לזה התכוון, אז הרבה אנשים בוחרים בזריקות, כי זה נותן פתרון די מהיר. בזמן שלוקחים את הזריקות, באמת התיאבון יורד בדרך כלל, והמשקל יורד, אבל מה קורה בהמשך? קודם כל, אחת הבעיות עם הנושא של הזריקות זה שלא מנהלים את הטיפול. לוקחים, משנים מינונים, אין ליווי, ואז הן עובדות לזמן מסוים, במידה זו או אחרת, יש גם אנשים שהם עמידים לזריקות והם פחות יעבדו עליהם, ואז יש עצירה, לרוב כי הגוף מסתגל, ואפילו על הזריקות, אנחנו רואים לפעמים עלייה חוזרת במשקל. ואנחנו צריכים לנהל נכון את התהליך עם הזריקות, זאת אומרת לעלות בצורה מאוד מדורגת, להסביר שזה חייב לבוא עם דיאטה עתירת חלבון ושינוי תזונתי, להסביר שזה חייב לבוא ביחד עם ספורט ועם תפיסה אחרת, כי אחרת שוב גם הזריקות הן זמניות, והרבה אנשים לוקחים את הזריקות וחושבים שהם יעבדו לפרק זמן שהם צריכים, ואז הם יפסיקו והגוף ימשיך על אותו משקל, אבל אנחנו רואים שאחרי הפסקת הזריקות יש עלייה מאוד מהירה במשקל, יש ריבאונד, זה ממש עלייה דרסטית במשקל, כי בזמן שהזריקות היו, אנשים לא שינו הרגלים, ואנשים גם צריכים להבין שזה טיפול for life, כמו שהמחלה היא for life. כן, זה לא פשוט לקבל את הזריקות האלה for life, במיוחד שההשתתפות של הקופות היא מוגבלת, אבל כשאת מדברת על שינוי הרגלים, על תזונה עתירת חלבון אמרת, ספרי לנו בדיוק איך עושים את זה. למעשה התפיסה של המרכז כאן זה שלכל כלי טיפולי צריכה להיות מעטפת מדויקת ואישית. והיא צריכה לעטוף את המטופל 360 מעלות, לתת לו גם את הדיאטנית שתרגיל אותו לתזונה הנכונה, גם ליווי פיזיולוג שידע להתאים לו את השילוב הנכון של הפעילות שמותאמת אליו, וגם עובדת סוציאלית. כי הרבה פעמים אנחנו יודעים שהאכילה נובעת מאכילה רגשית, בטח איפה שאנחנו חיים שזה מקום ישראלי, מקום עם הרבה סטרס, אחרי המלחמה אנחנו רואים המון אכילה רגשית, ולכן אנחנו נותנים פתרון שהוא לא רק דיאטה, רק התרופה, אלא כלי טיפולי ביחד עם מעטפת מקצועית מאוד, אישית מאוד, שמדייקת את התהליך וממקסמת את תוצאות טיפול, וזה לא משנה אם זה ניתוח, אם זה טיפול תרופתי או דיאטה בלבד. זה מעניין מה שאת אומרת, והשאלה הבאה, שאני שואל בעצם את כל מי שעולה פה לשידור, האם הטיפול או הייעוץ אצלכם בירדן קליניק הוא מכוסה באיזושהי צורה על ידי סל הבריאות? חלקים ממנו, כאילו יש דברים שמכוסים, למשל ייעוץ איתי מכוסה, אני לא רופאה שעובדת בציבורי,
אבל אני תמיד אומרת, בשיקולים הכלכליים, תמיד מחלת ההשמנה הלא מטופלת עולה יותר. ואנשים צריכים להבין שטיפול נכון בבריאות שלהם מונע המון המון סיבוכים מאוחרים שיגיעו. אנחנו יודעים שסטטיסטית מחלת ההשמנה קשורה ל200 מחלות משמעותיות, ואם לא נטפל ונשקיע בהרגלים ונשקיע בשינוי, המחלות האלה, הסיכוי שהם יקרו עולה בצורה מאוד מאוד משמעותית. בעצם המטרה גם היא לא רק לרדת במשקל, אלא אנחנו עוזרים להם ליצור שינוי שהוא יציב ובריא לאורך זמן. עכשיו, עם יד על הלב, כמו שאומרים, אנחנו נותנים תקווה לאנשים שאם הם יעזרו, נאמר, בקליניקה שלך או בקליניקות אחרות שנותנים טיפול בעודף משקל והשמנה, אז הדיאטה תצליח והם ירדו במשקל וכמובן יהיו יותר בריאים. באיזה מידה, גם אם הולכים בצורה מסודרת, שומרים על המשקל הנמוך ולא עולים חזרה? שוב, כל בן אדם זה לגופו, ככל שה-BMI גבוה יותר, זאת אומרת, המד מסת גוף הוא גבוה יותר, או הגורמים המשמעותיים יותר, המחלה היא עקשנית יותר. אבל כשמתאימים את הטיפול הנכון ומלווים, הסיכוי שאנשים באמת יתמידו, גם מחקרית, עולה בצורה משמעותית. ורק בצורה הזאת של מעטפת ושינוי והתמדה, יש לנו סיכוי להילחם במחלה המאוד מתסכלת הזאת, שכל פעם אנחנו בטוחים שהפעם נצליח, והמציאות גורמת לנו להתבדות. רק כשאנחנו משנים את ה-DNA הפנימי, את ההרגלים היסודיים, ומבינים שגם עם הכלי הטיפולי, המלחמה עדיין שם, וצריכים עדיין להתמיד על בסיס יומיומי, רק אז יש סיכוי גבוה משמעותית שהתהליכים האלה יימשכו לאורך זמן. יפה, דוקטור אילנית מאלר, את מייסדת ירדן קליניק, שזה מרכז רב-תחומי לטיפול בעודף משקל והשמנה. שוחחנו על הנושא של איך לרדת במשקל בצורה מסודרת וכמה חשוב הליווי מעבר לכל הטיפולים האחרים, ואני מאחל הצלחה לך ולמי שיבוא להיות מטופל אצלך. תודה רבה לך. תודה לך, ביום טוב.